יהודי ישראל ירושלים. השנה 165 לפני הספירה. השעה 9 בבוקר. סליחה, השעה 10 בבוקר. חדשות הבוקר הזה. מפי תלמידי כיתה ג' באולפן בית העם, אבל תחילה עיקר החדשות. אנטיוכוס נגד העברית, נגד היסטנים, נגד השבת, ונגד הבחירות בישראל. הביתה! אנטיוכוס ביחד! אנטיוכוס הביתה! אנטיוכוס הביתה! אנטיוכוס הביתה! הפגנות גדולות בארץ יהודה ובעולם נגד אנטיוכוס. הנשיא האמריקני ברק אובמה אומר שארצות הברית לא תסכים לדבר עם אנטיוכוס על הסכם הפסקת אש. שר הביטחון יהודה ברק מכבי חושב להתמודד בבחירות הקרובות על ראשות הממשלה. הסלמה הדרום. היוונים והפלסטינים ירו הבוקר 14 טילים אל דרום ישראל. אין נפגעים. מחיר סודניה יורד, אבל מחיר נטיה העתיד עולה. שר החוץ מתתיהו ליברמן כהן גדול קורא למלך אנטיוכוס להפסיק את ירי הטילים על שדרות. ציפי לבני הודיעה, החלטתי לרוץ לפוליטיקאי, אבל עכשיו אני צריכה לרוץ למטבח. אוי, בבואי, הנקר שלי! מזג אוויר, גשם חזק מהצפון עד הדרום. פקקים היו בכל הארץ. הפילים צריכים ללכת לאט בגלל הגשם.